בשיעור הזה אני אדבר על ארגוני עובדים בעולם ובארץ, על המודלים, העקרונות של ארגוני עובדים, מהן ההגדרות החוקיות של ארגון עובדים בישראל. כמובן שבכל מדינה ישנן הגדרות מעט שונות. ארגוני עובדים הם ארגונים שבהגדרתם הם ארגונים פוליטיים. זה דבר ראשון שאני צריך להבהיר. כלומר, כשארגון עובדים קורא לעצמו ארגון לא פוליטי, זה לא אומר שהוא לא פוליטי, זה רק אומר שרשב לא מבינים את המהות של הגוף שהם הקימו, של הגוף שהם חברים בו. הוא יכול להיות כמובן לא מפלגתי, כן? יש הרבה מאוד ארגוני עובדים שאינם מפלגתיים, אבל ארגון עובדים איננו יכול להיות שלא פוליטי, במובן העמוק של המילה פוליטי, שפירושה מאבק על חלוקת הכוח והמשאבים בחברה. כי זה בעצם תפקידו של ארגון עובדים. להיות ארגון שפועל למען העצמת כוחם של העובדים וחלוקה שהיא צודקת יותר מבחינתם של המשאבים בתוך החברה, המשאבים הכלכליים והחברתיים. אנחנו מכירים בעולם המתועס בעיקרון שני מודלים עיקריים של ארגוני עובדים. אני מתייחס לעולם המתועס שקרוי בעיקרון דמוקרטי, ואני לא מדבר על ארגוני עובדים מטעם כפי שהיו קיימים למשל בברית המועצות, או כפי שקיימים כיום בסין או בצפון קוריאה או בקובה, כי אלו אינם בדיוק ארגוני עובדים, אלא הם יותר לשקות של המדינה שתפקידן להבטיח סדר ומשמעת אצל העובדים. אין להם בעצם ישות, אין להם יכולת לפעול כגופים עצמאיים. אם יש זמן אני אדבר טיפה על מה קורה באמת עם ארגוני עובדים איתם, באיזה מידה הם אולי בכל זאת לפעמים עושים משהו, למרות שהם כפופים בכל דבר ועניין לממשל המרכזי. אז בעולם המתועס אנחנו מכירים בעיקרון שני מודלים של ארגוני עובדים. מודל אחד שנקרא לו המודל האנגלו-סקסי, שהוא מתקיים בעיקר בארצות הברית וקנדה, ובמידה מסוימת עם וריאציה קטנה בבריטניה ואוסטרליה. והמודל השני שנקרא לו המודל האירופאי או המודל הקונטיננטלי. המודל האנגלו-סקסי או האמריקאי מתאפיין בזה שתנאי לקיומו של הארגון הוא במידה רבה סוג של הסכם בין המעסיקים לבין העובדים. אני אוותר על לכתוב את זה כי נראה לי שזה מיותר. ארגון עובדים בארצות הברית קיים בעצם כמעט אך ורק, למעט מקרים חריגים, מתוקף קיומו של איזשהו הסדר או הסכם קיבוצי במקום העבודה. כאשר בארצות הברית ישנו מושג שנקרא to win your trade union, כלומר לזכות בארגון העובדים שלך, והוא נובע מהחוק האמריקאי שקובע שאם לפחות 50% מהעובדים במקום עבודה מסוים חתמו על כרטיס שבו הם מביעים את רצונם להיות ארגון עובדים, הכרטיס הזה, הטופס הזה מועבר אל הממשל הפדרלי, והוא מחייב את המעסיק לערוך במקום בחירות, כאשר אם רוב העובדים מצביעים באותן בחירות שהן בחירות חשאיות בעד הקמתו של ארגון עובדים, יקום ארגון עובדים שבעצם יכלול את כל העובדים של אותו מקום עבודה, של אותה חברה, כאשר כל העובדים יהיו מחויבים מאותו רגע לשלם דמי חבר לאותו ארגון עובדים, ויוכלו לפי הגדרות מסוימות לבחור ולהיבחר אליו, כלומר לתפקידים שמסגרתו, ואותו ארגון יכול להחליט שהוא מצטרף לפדרציה מקומית, פדרציה אזורית, פדרציה שיכולה להיות הן לפי ענף, הן לפי מקצוע. זאת היא בעצם שיטת ההקמה של ארגוני עובדים בארצות הברית. המשמעות של הדבר הזה היא א', שאם אדם מאבד את מקום עבודתו, הוא בדרך כלל מפסיק להיות חבר בארגון העובדים, כי אין קיום לחברות בארגון עובדים אלא במסגרת מקום עבודה קיים. ודבר נוסף שנלווה לזה, הוא שארגוני העובדים האלו כמובן, אומנם הם לא תלויים לחלוטין ברצונו הטוב של המעסיק, אבל אתה לא יכול לקיים ארגון עובדים אלא אם חצית רף מסוים בתוך אותו מקום עבודה. אתה לא יכול להיות בעצם חבר במקום עבודה שאין בו את המצב שרוב העובדים בחרו להיות חברים ושאין בו הסכם או הסדר קיבוצי. אין כזה דבר חברות בארגון עובדים שלא במקום שיש בו רוב ושיש בו הסכם קיבוצי. כי אם לא יחתם הסכם עם המעסיק, בסופו של... המעסיק מחויב באמת לאפשר לארגון לפעול,
אבל בסופו של דבר, לטווח ארוך, כדי שההסכם, כדי שהארגון יוכל לגבות דמי חבר, הוא חייב להגיע לסוג של הסכם קיבוצי או הסדר קיבוצי עם המעסיק. ואם מקום העבודה חדל להתקיים, עושה מה שנקרא העברת בעלות, העברת מיקום או כל שינוי אחר, בעצם הארגון עובדים צריך לקום מחדש. זה יותר דומה למושג שאנחנו נזכיר אותו בהמשך, אני פשוט לא רוצה לבלבל אותם עכשיו, שזה עניין הוועדים בישראל, אבל זה בעצם ארגוני העובדים האמריקאים. עכשיו תזכור שהחברות פה היא וולונטרית, אבל רק בחלקה. כלומר, אם יש מקום עבודה שרוב העובדים בו הצביעו להיות חלק מארגון עובדים, כלומר רובם החליטו להקים ארגון עובדים במקום עבודתם, הדבר הזה חל בעצם על כולם. לעומת זאת, אם יש ההפך, המצב ההפוך, שרוב העובדים אינם רוצים בארגון עובדים, זה הולך גם בכיוון השני, כלומר לא יכולים 40 או 30 אחוז מהעובדים במקום עבודה להחליט שהם כן רוצים להיות בארגון עובדים. אתה בעצם תלוי לחלוטין בתוצאותיה של אותה הצבעה, הן לגבי היכולת לא להיות חבר בארגון עובדים והן לגבי היכולת כן להיות חבר בארגון עובדים. בהגדרה באמת, בגלל השיטה האמריקאית, רק שכירים יכולים להיות חלק מארגון עובדים. ישנו חריג אחד, שזה הטימסטרס, שקבעו לעצמם יחידות מיוחדות שמאפשרות גם לפרילנסרים, למשל נהגי מסעיות עצמאיים וכדומה, להיות חברים ב... גם התסריטאים הם דוגמה לארגון קטן, נדבר אבל בין הארגונים המשמעותיים, אז הטימסטרס הוא באמת דוגמה, כי הוא מאפשר גם לפרילנסרים להיות חברים בו. והטימסטרס דרך אגב זה לא רק נהגי מסעיות, זה למעשה רוב עובדי ענף התחבורה בארצות הברית, כמו עובדי נמלים, עובדי נמלי תעופה, גם הם חברים בטימסטרס. ארגון שמונה בערך 1,400,000 איש. סך הכל ארגוני עובדים בארצות הברית ובקנדה הם גדולים אבסולוטית, כי מדובר במדינות גדולות, אבל באופן יחסי לגודל האוכלוסייה וכוח עבודה הם קטנים. כלומר בארצות הברית בערך 15 מיליון איש חברים בשתי הפדרציות שקיימות כיום. ישנה הפדרציה העיקרית הוותיקה יותר שנקראת ה-AFL-CO והפדרציה הקטנה יותר שנקראת הכוח לנצח, משהו בסגנון הזה, שיש בה כ-6 מיליון חברים, אבל ביחס לגודל שוק העבודה האמריקאי הארגונים האלו הם קטנים יחסית, זה בערך 10% מכוח העבודה האמריקאי, שזה שיעור נמוך. בניגוד לדימוי שיש לנו של הארגונים האלו כארגונים לא אידיאולוגיים, לרובם כן יש אידיאולוגיה שמוגדרת בארצות הברית כפרוגרסיבית. הם אמנם לא קוראים לעצמם סוציאליסטים, אבל בדרך כלל יש להם מסורת של תמיכה במפלגה הדמוקרטית, שנחשבת המפלגה היותר שמאלית מבין שתי המפלגות הגדולות. הם בהחלט נוהגים לבצע פעולות שקשורות למשל ללובינג של הרחבת מדינת הרווחה, במידה ויש להם שליטה בקרן פנסיה מסוימת ויש להם שליטה בקרנות פנסיה, רוב קרנות הפנסיה אלו מתנות תנאים להשקעה שלהם, כמו למשל כיבוד האמנות של ה-ILO שמאפשרות את זכות ההתארגנות וכדומה. אבל זה נכון שהארגונים האלו אינם ארגונים שצבועים בצבע אידיאולוגי ברור כמו הארגונים האירופאים. המודל השני, שבאמת שאני אגדיר אותו המודל האירופאי, עוד פעם, יש חריגים, כל מה שאני אומר זה באיזושהי רמה של הכללה, כי יש חריגים בכל מדינה ובכל מודל, הוא המודל של ארגוני חברים וולונטריים, שאינם מבוססים על הסכמת המעסיק או על הצלחה להגיע לאיזושהי תוצאה בבחירות במקום עבודה, אלא על רצונם של העובדים להיות חברים באותו ארגון. כלומר, כשאתה מצטרף לארגון עובדים אירופאי, אתה בעצם מצטרף לארגון חברים שרשום בצורה משפטית כזאת או אחרת, כמובן תמיד כגוף שאיננו למטרות רווח, ואתה נהיה חבר, חבר שבין השאר גם מביע רמה כזאת או אחרת של מחויבות לאידיאולוגיה המוצהרת של אותו ארגון. לכל ארגון כזה יש איזושהי אידיאולוגיה מוצהרת שבאה בתור חלק מהחוקה שלו, והחברות הזאת היא מקנה לך את הגנתו של ארגון העובדים, אבל היא לא בהכרח אומרת שאתה חבר בארגון עובדים שהוא בעל יכולת לכפות הסכם קיבוצי באותו מקום עבודה. זה תלוי כבר בנסיבות ובחקיקה הספציפית בכל ארץ, אבל אתה יכול להיות חבר למשל בארגון עובדים,
כאשר רק נגיד 10% מהעובדים במקום עבודה חברים בארגון הזה, אחרים אולי חברים בארגון עבודה אחר, ואחרים אולי לא חברים באף ארגון עבודה. ואני עכשיו לא אפרט כבר בשלב הזה את חוקי העבודה בכל ארץ, כלומר, כיצד קופים בכל מדינה הסכמים קיבוציים, אבל הרעיון הוא שהזכות שלך להיות חבר או לא להיות חבר בארגון עובדים איננה מותנית ביכולת או אי היכולת להשיג הסכם קיבוצי, ואיננה מותנית באיזושהי החלטה קולקטיבית במקום העבודה. כלומר, זאת היא החלטה אינדיבידואלית של היחיד אם הוא רוצה או לא רוצה להיות חבר באותו ארגון עובדים. ארגוני העובדים באירופה כמעט כולם, כמו שאמרתי, אידיאולוגים בצורה יחסית ברורה, כאשר אנחנו מכירים בעיקר או ארגוני עובדים סוציאליסטים, זה הזן העיקרי, ישנם גם ארגוני עובדים סוציאליסטים אבל בצורה פחות מוצהרת, למשל פדרציות הצווארון הלבן בארצות סקנדינביה, וישנם גם, עד כמה שזה ישמע מוזר, ארגוני עובדים נוצריים וארגוני עובדים ליברליים, גם זה דבר שקיים באירופה, ובניגוד לשמם, ארגוני העובדים הנוצרים וארגוני העובדים הליברליים, גם הם עושים מאמץ לקיים את הדברים שמקובל שארגון עובדים עושה. כלומר, הם לא ארגוני עובדים מטעם שפועלים כנגד זכויות העובדים, אלא בדרך כלל גם הם עושים שביתות וגם הם נאבקים להשיג הסכמים קיבוציים. המדינות שבהם זה בעיקר חזק, ארגונים מהסוג הזה, זה בלגיה, הולנד ובמידה פחותה בצרפת, ארגוני עובדים קתולים. מה שמבדיל אבל ארגוני עובדים אירופאים ובעצם ארגוני עובדים בכלל מארגוני חברים אחרים דוגמת מפלגה, זאת העובדה שהם בנויים, המבנה שלהם, ההיררכיה שלהם בנויה על בסיס מקום העבודה. כלומר, יחידת הבסיס של ארגון עובדים, כל ארגון עובדים באירופה, תהיה תמיד או מקום עבודה או העובדים בענף כלכלי מסוים באזור גיאוגרפי נתון, או לעתים העובדים במקצוע מסוים באזור גיאוגרפי נתון. אבל לא יהיה מבנה שמנתק את הזיקה בין המקום שאתה עובד בו, הענף שאתה עובד בו, המקצוע שאתה עובד בו, ובין הצורה שבה הכוח בתוך הארגון זורם מלמטה כלפי מעלה. כי אם יהיה מצב שהדברים האלו לא יהיו ברורים, הארגון הזה בעצם יהיה לו קשה מאוד להתאפס כארגון עובדים, גם אם הוא יקרא לעצמו ככזה. בסדר, זה מאפיין של כל ארגוני העובדים באירופה. היה חריג מסוים שזה ארגון העובדים האוסטרי, האוסטריאן גברשפטבונד, וגם הוא עשה לאחרונה רפורמה שיצבה אותו במבנה הזה. דבר נוסף שמאפיין את ארגוני העובדים באירופה, אני בכוונה אומר פה דברים שהם לא כך קיימים בארץ, היא שרוב הארגונים האלו פועלים כפדרציות, כלומר כארגון גג של ארגוני משנה. ישנם כמה ארגונים ענפיים או כמה ארגונים לפי מקצוע, והארגונים האלו ביחד מהווים פדרציה, כלומר יש שתי רמות של ישויות משפטיות. ישנה הישות המשפטית שהיא ארגון ענפי או ארגון מקצועי, שכל אחד מהם הוא ישות משפטית בפני עצמה, שיש לה את כל הזכויות של מה שאנחנו מגדירים בחוק הישראלי כתאגיד, כלומר ישות משפטית נפרדת, וישנה המסגרת של הפדרציה שגם היא תאגיד, גם לה יש את כל הזכויות של ישות משפטית נפרדת. ישנם מקרים, כמו בבלגיה, כמו באוסטריה, שכל העובדים חברים בישות משפטית אחת, כאשר החלוקה לארגונים ענפיים היא חלוקה פנימית, אבל אין חובה חוקית שהדברים יהיו ככה. עכשיו, הדוגמה הכי מובהקת והכי מוצלחת לכוח, לאפקט, ליכולת של ארגוני עובדים במודל האירופאי להשיג הישגים משמעותיים שמשנים בצורה דרמטית את הצורה שבה המדינה שלהם נראית, זה בארצות סקנדינביה. ארגוני העובדים הסקנדינביים, שהם כמובן משתייכים למודל האירופאי, הם גם הגדולים ביותר בעולם מבחינת ההיקף היחסי של העובדים שהם מקיפים. בשוודיה 80% מהשכירים חברים בארגוני העובדים, בנורווגיה כ-60%, בדנמרק ופינלנד גם כן קרוב ל-80%. כאשר בקווים כלליים ארגוני העובדים האלו מתחלקים לשלוש פדרציות כלליות, פדרציית ארגוני הצווארון הכחול, שמאגדות את כל העובדים שהדרישות מבחינת התפקיד שלהם הם להשכלה עד תיכונית כולל, כלומר לא מדבר על השכלת העובד אלא על ההשכלה הנדרשת לצורך ביצוע התפקיד, פדרציות של ארגוני צווארון לבן, שמאגדים את כל העובדים שהדרישות מבחינת תפקיד שלהם היא להשכלה על-תיכונית, ופדרציות אקדמיים, שהן הקטנות ביותר. אלו בעיקרון שלוש הפדרציות הקיימות,
כאשר הארגונים עצמם, במיוחד פדרציות הצווארון הכחול, אבל בדרך כלל גם פדרציות הצווארון הלבן, הן פדרציות של ארגונים שמבוססים על ענף כלכלי ולא על מקצוע. כלומר, ארגון עובדי המתכת בשוודיה מאגד את כל מי שעובד בענף המתכת בלי קשר למקצוע. זאת אומרת, אם יש לנו מפעל למשל, אז גם השומר, גם המנקה, גם החרט, גם הטכנאי, גם המזכירה באותו מקום, יהיו שייכים לאותו ארגון עובדים. לא תהיה חלוקה לפי המקצוע, מתוך התפיסה שצריכה להתקיים איזושהי סוג של סולידריות בתוך מקום העבודה, ולא הפרדה של האנשים בינם לבין עצמם לפי המקצועות שלהם. נכון שההסכם הקיבוצי שיחתם מן הסתם יכלול סעיפים נפרדים שמתייחסים לכל אחד מהמקצועות, אבל הפעולה תהיה פעולה במסגרת ארגון עובדים אחד. מאפיין חשוב נוסף של ארגוני העובדים הסקנדינביים הוא שהם נכון להיום הארגונים הדמוקרטיים ביותר בעולם מבחינת ארגונים בסדר גודל כזה. כלומר, יכול להיות שישנם ארגוני עובדים קטנים מאוד, כמו ארגוני עובדים אנרכיסטים וכדומה, שהם יותר דמוקרטיים מאשר המודל של ארגוני העובדים הסקנדינביים. אבל אם אנחנו מדברים על ארגוני עובדים בסדר גודל של ארגוני העובדים הסקנדינביים, למשל, פדרציית הצווארון הכחול השוודי מקיפה כמעט 1,700,000 חברים, אין ארגונים יותר דמוקרטיים מהם בסדרי הגודל הזה. כאשר המבנה שלהם מבוסס על הרעיון ש יחידת הבסיס, כלומר היחידה הקטנה ביותר של ארגון העובדים בארצות סקנדינביה, נקראת או קלוב או מחלקה. קלוב זה מועדון בתרגום לעברית, כלומר או מועדון או מחלקה. כאשר מועדון או מחלקה מקיפים או את כל עובדיו של מקום עבודה, יש משתייך כמובן באופן טבעי לענף כלכלי מסוים, או את כל עובדיהם של כמה מקומות עבודה מאותו ענף כלכלי באזור גיאוגרפי נתון, מצומצם. למשל, כל העובדים, נגיד, של חנויות, של החנויות בשכונה מסוימת של שטוקהולם או של עיר גדולה אחרת, כאשר בתוך הקלוב או המחלקה כל החברים זכאים לבחור ולהיבחר לכל תפקיד, הווה אומר, הן למזכירות, הן בתור נציגים של המועדון או המחלקה שלהם אל המסגרת שמעליה, וכמובן יש להם גם את הזכות לקבל במסגרת אספת חברים, שבה לכולם יש זכות שווה לבחור ולהעלות הצעות, כל החלטה שהיא ברמת האוטונומיה שיש למועדון או למחלקה. ההחלטות האלו כוללות בעיקר החלטות שנוגעות לדרך ניהול העניינים השוטף, תקציב וכדומה. הרמה שמעל המחלקה או המועדון היא החטיבה. חטיבה מקיפה את כל המועדונים או את כל המחלקות במסגרת אותו ענף כלכלי באזור גיאוגרפי נתון. כאשר מי שאיננו נמצא במקום שהוא מספיק גדול כדי שתהיה בו מחלקה או קלוב, משתייך למחלקה כללית, אבל עדיין החברות בחטיבה מוגדרת לפי אזור מקום העבודה, לא לפי אזור מקום מגורים. גם לרמת החטיבה, כולם יכולים לבחור ולהיבחר לאספת החטיבה ולמזכירות החטיבה ולכל הנציגים שהחטיבה ממנה לדרגים הגבוהים יותר. ומעל החטיבה ישנו הארגון הענפי, שבדרך כלל מקיים סוג של קונגרס שמתפקד כפרלמנט, או לחילופין שילוב בין קונגרס שבוחר את המזכירות ונציגי החטיבות הנבחרים, יש להם מעמד של מעין פרלמנט שיכול לכפות את דעתם על המזכירות, וגם פה כמובן כולם יכולים לבחור ולהיבחר. כאשר ישנן פרוצדורות להדחת נציגים תוך כדי תקופת כהונתם בכל הרמות, וישנן אופציות בחלק מהארגונים יותר מפותחות, בחלק מהארגונים פחות מפותחות, להטלת וטו מצד העובדים על החלטות מסוימות שמקבלת ההנהגה, כמו למשל הפסקת שביתה או יציאה או חתימה על הסכם קיבוצי. אין אופציה להטיל וטו על יציאה לשביתה. יציאה לשביתה היא תמיד החלטה שהיא לחלוטין בסמכותה של המזכירות, למרות שישנן לפעמים פרוצדורות שבהן קבוצת עובדים מסוימת פונה בבקשה אל המזכירות כדי שתבצע את הדבר הזה. בנוסף לכך, ארגוני העובדים סקנדינבים, שכמובן, כמו שאמרתי, כל אחד מהארגונים הענפים האלו חבר באחת משלוש הפדרציות, הם בעלי שליטה על חלק לא מבוטל מההון הפיננסי בארצות סקנדינביה,
קרנות הפנסיה, קרנות דמי האבטלה שלהם, קרנות השביטה, אוחזות בחלק גדול מאוד מההון, כאשר לפחות בארבע ארצות שאני מדבר עליהן, שוודיה, נורווגיה, דנמרק ופינלנד, רוב ההון הפיננסי שייך או לקרנות שהן קרנות ממלכתיות, כלומר פיקוח הפרלמנט, או לקרנות שהן איתם ארגוני העובדים. יש דבר נוסף שמסייע מאוד לארגונים האלו בהפעלת הכוח שלהם, ואלו חוקי השביטה המאוד מתירניים שקיימים בארצות סקנדינביה, אבל על זה אני אולי ארחיב בהמשך. בכל אופן זה פחות נוגע לענייננו לגבי תיאור ארגוני עובדים, רק צריך לציין שארגוני עובדים בסקנדינביה על ידי פעולה פוליטית משותפת ביחד עם המפלגות הסוציאל דמוקרטיות וידעו והבטיחו שזכות השביטה בארצות סקנדינביה תהיה בעצם המתירנית ביותר שקיימת בעולם לצד צרפת. ישנה זכות לשביטה בלתי מוגבלת גם רגילה בהיעדר הסכם קיבוצי, גם לשביטות סולידריות במצב שבו כן קיים הסכם קיבוצי לגבי חלק מהעובדים, גם לשביטות חרם וגם שביטה שאיננה שביטה לפי הכללים, הסנקציות עליה מוגבלות. בעצם מצב שזכות השביטה היא כמעט ברמתה אבסולוטית, מצב שהוא די הפוך למצב בישראל. אחרי שתיארתי את שני המודלים העיקריים האלו, צריך לציין שבישראל אף אחד מהם לא באמת מתקיים. ההסתדרות היא ארגון שאני נזהר מלקרוא לו ארגון עובדים בהגדרה העולמית הגורפת, אבל החוק הישראלי רואה אותו כארגון עובדים, והוא די שונה מהמבנה שבו בדרך כלל בנויים ארגוני עובדים בעולם המתועש. כלומר, הוא לא דומה לא למודל האירופאי ולא למודל האמריקאי האנגלוסקסי. לכן, לפני שאני אגיד איך בנויה ההסתדרות ומה עושה אותה, אולי כן ארגון עובדים, אולי לא ארגון עובדים, אבל בכל מקרה ארגון שהחוק הישראלי רואה אותו כארגון עובדים, ולכן צריך להכיר, לדעת מי הוא ומה הוא ולהתייחס אליו ככזה, לפחות מבחינת הפעילות היומיומית. אני רוצה להגיד מה ההגדרות לפי החוק הישראלי של גוף שראוי להיקרא ארגון עובדים. כלומר, בישראל, בדומה לרוב הארצות, אין חוק שמגדיר מהו ארגון עובדים. בדרך כלל ברוב הארצות המתועשות ארגוני עובדים מוגדרים על ידי כל מיני חוקים שבהם המושג הזה מופיע, ואוסף החוקים האלו נותן איזושהי הגדרה כללית למה זה ארגון עובדים, מה יכול להיחשב כארגון עובדים. אבל במקרה של ישראל, כתוצאה מאירוע שהתרחש בין 94 ל-95, כאשר קופת חולים מכבי ניסתה להקים בעצם מעין ארגון עובדים מטעמה שנקרא עמית, היה על זה דיון, ערר שהגישה ההסתדרות הכללית בבית הדין לעבודה על עצם הארגון הזה, בטענה שהוא איננו ארגון עובדים. בית הדין לעבודה הארצי פסק לטובת עמית, ההסתדרות עררה לבית המשפט הגבוה לצדק שפסק לטובת ההסתדרות, ופסק הדין הזה מ-1995 שנקרא פסק דין עמית, הוא בעצם משמש כיום, נכון להיום, כהגדרה למה צריך לעשות ארגון כדי לחשב כארגון עובדים. בג"ץ עמית קבע את הקריטריונים הבאים כקריטריונים שמגדירים מה יכול לחשב כארגון עובדים. אחד, מומלץ לארגון הזה להיות רשום כעמותה. כעמותה, הווה אומר, גוף שהוא לא למטרות רווח ושבניגוד לחברה לתועלת הציבור, איננו יכול אי פעם לשנות את חלוקתו או תפקודיו ככה שלא לכל החברים תהיה, לפחות בפוטנציה, זכות שווה להשפיע על החלטותיו. כלומר, זה הסעיף הראשון של הדרישות של בג"ץ עמית. הסעיף השני הוא, זה צריך להיות ארגון שרוב חבריו שכירים, דגש על המילה רוב ולא כולם, בין השאר מתוך ידיעה שישנם גם אנשים שאינם שכירים, אבל שבהחלט מרגישים צורך למצוא את עצמם מוגנים על ידי ארגון עובדים, למשל פרילנסרים מסוגים שונים, עצמאים קטנים שאין להם עובדים משל עצמם וכיוצא באלו, אבל עדיין זה צריך להיות ארגון שרוב חבריו שכירים. הדרישה השלישית, שהיא דרישה מאוד מהותית, דרישה שאמורה להיות מובנת מאליה. מה? כן, בג"ץ עמית, כלומר פסיקה של בית משפט עליון בהיעדר חוק אחר, מעמדה כחוק. הרי הפסיקה של בתי משפט היא בעצם פרשנות לחוק, או בעצם אם תרצה חקיקה, עד שחוק של הכנסת יכול או שלא יעשה או שלא יעשה שינוי בפסיקה הזאת. כלומר, כן, המעמד הוא מעמד כשל חוק. סליחה, יש לי הערה.
בסדר. הדרישה השלישית של בג"ץ עמית היא שארגון עובדים איננו יכול להיות ארגון עובדים מטעם. מה זאת אומרת, הוא לא יכול להיות ארגון עובדים מטעם? זה לא יכול להיות ארגון שנשלט על ידי המעסיק. ארגון שנשלט על ידי המעסיק איננו יכול להיחשב כארגון עובדים. הוא יכול להיחשב כהרבה דברים אחרים, אבל לא כארגון עובדים, לצורך אף אחד מהמקומות בחוק שבהם מוזכרת ההגדרה הזאת ארגון עובדים. הדרישה הרביעית היא שהארגון הזה יקיים הליך של בחירות דמוקרטיות, כאשר בג"ץ עמית לא נכנס בדיוק לפירוט עד כמה דמוקרטיות. זה ברור שצריכים שתהיה פרוצדורה של לבחור ולהיבחר בתדירות של כך וכך שנים, אבל לא נאמר לא מה צריך להיות גובה התדירות, לא נאמר האם זה צריכה להיות זכות בחירה שהיא בלתי מותנית או שהיא מותנית בכל מיני הגבלות, חלקן אולי הוגנות יותר, חלקן הוגנות פחות. הדרישה החמישית היא מטרות הארגון. הארגון צריך להיות כארגון שמטרותיו כוללות בין השאר, לא רק, אבל בין השאר, הגנה על זכויות עובדים, תביעות ביחס לשכרם של העובדים ולשיפור מצבם, הן מבחינת שכרם והן מבחינת תנאי עבודתם. כן? כלומר, זו דרישה חמישית נוספת שחלה על ארגון העובדים. ודרישה נוספת שהיא מאוד בעייתית, כי כמו שאתם תראו זה שונה מאירופה, בג"ץ עמית קובע שעד שהנושא יעלה בפניו שוב, כלומר נכון לרגע זה, כלומר זה פחות, הדבר הזה הוא פחות חד משמעי, אבל נוטים לפרש את הדרישה, את הסעיף הזה כדרישה, ארגון כזה איננו יכול להיות עמותה של עמותות, כלומר לא יכול להיות פדרציה. במילים אחרות, בישראל בג"ץ עמית, במשהו שהוא די מוזר אני חייב להגיד, לא מאפשר להקים פדרציה של ארגוני עובדים. יכול להיות ארגון כמו ההסתדרות, שהוא בעצם ארגון אחד שמחולק למחלקות, עם יותר אוטונומיה או פחות אוטונומיה, אבל יש מגבלה מאוד קשה, או לפחות זה לא ברור ממג"ץ עמית אם זה אפשרי, ויצטרך לעמוד בפני מה שנקרא דיון משפטי נוסף, אם אפשר להקים ארגון עובדים שהוא בעצם פדרציה של ארגוני עובדים. כלומר שכל ארגון הוא גם ישות משפטית עצמאית בפני עצמה, וגם כל הפדרציה היא ישות משפטית בפני עצמה. אלו הן דרישות בג"ץ עמית. כן. למה לא אושר? לא, בג"ץ עמית הוא... למה עמית? כי עמית לא ענתה לפחות ארבעה מתוך ששת התנאים שהזכרתי, ספציפית, כן? אבל עמית לענייננו לא מעניינת אותנו, כן? כלומר, זה סיפור מעבר רחוק. מה שחשוב בבג"ץ עמית זה לא ההחלטה, החלטה אולי חשובה למי שהיה צד לאותו דיון, מה שחשוב לנו היום, 13 שנה אחרי, זה הסעיפים העקרוניים של הבג"ץ הזה, שבעצם מגדירים לנו מה יכול לחשב כארגון עובדים ומה לא יכול לחשב כארגון עובדים. כן, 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 בטח. אני פשוט מייצג ארגון עובדים שכולו על תורת העצמאים, אז לא ארגון עובדים? לפי בג"ץ עמית, לא, כן. רשם העמותות הכיר בכם כעמותה, רשם העמותות איננו קובע אם אתה ארגון עובדים או לא ארגון עובדים. מה שיקרה אם תגיעו לבית דין לעבודה, תראה, יכול להיות, יש מצב לפעמים דרך אגב ששופטים במיוחד בערכאות הנמוכות לא תמיד בקיאים בחוק, אז זה גם כן יכול, אבל אם יעמוד מולכם עורך דין מספיק מתוחכם, הוא עלול לנסות להתבסס על בג"ץ עמית ולטעון שאתם לא ארגון עובדים לצורך אותו דבר, כן. תראה, יש בבג"ץ עמית הרבה בעיות, אני לא אמרתי שבג"ץ עמית הוא מייצג את מה שאולי נכון וצודק וראוי לדעתי, אני רק אומר, זה מה שנאמר שם. ארגון שרוב עובדיו שכירים, זו הייתה אחת הדרישות. תראה, יש אפשרות לטעון שכל העובדים האלו הם מה שנקרא נדמים לעצמאים, כלומר שהם בעצם רוצים להיות שכירים והמעסיק מונע מהם, ואז אתה לכאורה אמור לענות על בג"ץ עמית. אבל אם הם יתעקשו על זה שהם רוצים להיות עצמאים או פרילנסרים, כן. זה המפיקים יתעקשים. כן, אני אומר, אבל אם הם יתעקשו... אני כמו שכירים. כן, אני מכיר את הסיטואציה הזאת מענפים נוספים, אבל אם הם יתעקשו, אז תהיה לכם בעיה. בישראל יש כיום ארבעה ארגוני עובדים גדולים. יש ארגון אחר ש... יש כאלו שקוראים לו ארגון עובדים, אני אפילו לא אקרא לו, אפילו לא בצחוק, ארגון עובדים, אני מתכוון להסתדרות הלאומית, כן? זה לא.
אבל ארגונים אחרים שהחוק הישראל רואה אותם באופן סדיר כארגוני עובדים, ואני מדבר עכשיו רק על הגדולים, יש כמובן עוד כל מיני דברים קטנים, ישנה ההסתדרות הכללית, שיש בה כיום כ-450 אלף חברים, הסתדרות המורים, שהיא בניגוד להסתדרות איננה ארגון עובדים כללי, אלא ארגון עובדים רק של מקצוע מסוים, שבה יש קרוב ל-100 אלף חברים, ארגון המורים העל יסודיים עם קרוב ל-40 אלף חברים, הסתדרות הרופאים שהיא ארגון עובדים, למרות שיש כמה דברים שבהם מתפקדת כגילדה, אבל היא עדיין בעיקרה מתפקדת כארגון עובדים, כי רוב הרופאים בישראל הם כיום שכירים והיא משמשת כארגון היציג שלהם. עוד מושג שאני אולי אסביר בהמשך, למרות שעוד יחזרו עליו בהמשך, היא המושג של ארגון יציג. וישנם את ארגוני הסגל הזוטר והבכיר באוניברסיטאות, שכולם ביחד, להערכתי, גם כן מונים קרוב ל-20 אלף, כן? כל הארגונים ביחד. אבל זה הסתדרות הרופאים? לדעתי גם כן בסביבות ה-20 אלף, כן. עכשיו, צריך לזכור שבישראל, בדומה לארצות אחרות, היקף האנשים שמחוסים על ידי הסכם קיבוצי גדול יותר ממספר חברי ארגוני עובדים, כי כאשר ארגון עובדים חותם על הסכם קיבוצי מול מעסיק או קבוצת מעסיקים, בדרך כלל ההסכם חל על כל העובדים, כולל אלו שאינם חברי ארגון, ואז אלו שאינם חברי ארגון בדרך כלל מחויבים בתשלום דבר שנקרא דמי טיפול. כלומר, חבר ארגון רגיל משלם דמי חבר, ומי שאיננו חבר ארגון אבל מכוסה על ידי, או נהנה בעצם, או לכאורה נהנה, הרבה פעמים זה לכאורה נהנה, מהסכם קיבוצי שארגון העובדים חתם עבורו, משלם דמי טיפול שהם כמעט בגובה דמי החבר, אבל עדיין קצת פחות. על המבנה של ארגון המורים והסתדרות המורים, רק אם יהיה זמן אחר כך, הם פחות רלוונטיים לענייננו, כי הם ארגונים מקצועיים פרופסיונליים, ארגון המורים בנוי בצורה יותר דמוקרטית, הסתדרות המורים בצורה קצת פחות דמוקרטית, אף אחד מהם לא בנוי ברמת הדמוקרטיה, נגיד, של ארגוני עובדים הסקנדינביים, אבל זה אולי דרישה מוגזמת. מה שאני אתרכז זה בעיקר במבנה של ההסתדרות הכללית. כאשר ההסתדרות הכללית כיום, אני לא מדבר על העבר, למרות שלא השתנה הרבה מהעבר, בנויה במבנה שהגדרה מנומסת תהיה לקרוא לו מבנה מוזר. הוא מבנה שכמו שאמרתי לא קיים באף ארגון עובדים כמעט, לא במודל האירופאי, ודאי לא במודל האמריקאי. ההסתדרות הכללית יכולה לחתום על הסכם קיבוצי כללי ביחס לבני נוער, למיטב ידיעתי, דרך אגב, אין דבר כזה, זו רק אמירה שאין לה כיסוי, כן? אבל בני נוער יכולים להצטרף כמו כל אדם אחר לאיזה ארגון עובדים שהם רוצים. אין חובה להיות חברים בהסתדרות הכללית. אפשר להצטרף להסתדרות הכללית, אבל אפשר גם... נוער עובד יכול... הנוער העובד והלומד... נוער שהוא עובד, זאת אומרת, לא בן 18 ועובד, יכול להצטרף כחבר לארגון עובדים? כן, יש בעיה מסוימת בחוק שאומרת שמישהו שהוא בן גיל 16 ל-18 ורוצה להצטרף לאיזושהי עמותה, זקוק להסכמת הוריו. אבל למעט המגבלה הזאת, אז כן, אפשר להצטרף לארגון עובדים, בהנחה שארגון עובדים הוא עמותה. אני אגיד יותר מזה, רוב ארגוני העובדים בארץ, בניגוד לארגוני העובדים באירופה, כשאתה מצטרף לארגון עובדים באירופה, אתה מבצע סוג של החלטה מודעת. אתה לוקח טופס חברות של הארגון, ממלא אותו, חותם, ומאותו רגע אתה מתחיל להעביר בדרך כלל סוג של הוראת קבע בבנק אל קופת הארגון, הוראה שעוברת מחשבון הבנק שלך ישירות לארגון העובדים ולא מטיילת דרך המעסיק בשום צורה שהיא. זה מה שמקובל באירופה לפחות, בארגוני העובדים האירופאים. ההסתדרות הכללית, ולמען האמת גם ארגוני העובדים האחרים שקיימים בארץ, בדרך כלל בודדים האנשים שמישהו שאל אותם אם הם כן בחרו להיות בארגון עובדים או לא בחרו להיות בארגון עובדים. מה שקורה הוא שאם באותו מקום עבודה ישנו הסכם קיבוצי, מחלקת המשכורות באותו מקום עבודה או מישהו בדומה לה, על בסיס החלטה מנהלתית, נוהגת לשייך חלק מהעובדים, למשל את אלו שהם חברים בקופת חולים כללית או לפי כל הגדרה אחרת, כן? אף אחת מהגדרות אלו כמובן היא לא עניין שקיים בחוק, אלא פשוט בתור החלטה טכנית פנימית של מחלקת המשכורות במקום העבודה, לשייך אותו לארגון עובדים ולהוריד לו מהמשכורת דמי חבר שעוברים אל הארגון. כאשר
ויוצר שתי בעיות, אחת מבחינת ארגון העובדים, והשנייה מבחינת החבר. מבחינת החבר אף אחד לא שאל אותו. יכול להיות שהוא רוצה להיות חבר בארגון עובדים אחר, יכול להיות שהוא רוצה להיות לא חבר באף ארגון עובדים, ונכון שאם הוא ילך למחלקת המשכורות או למי שזה יהיה ויגיד אני רוצה לא להיות חבר בארגון העובדים, ויגידו לו תבצע איזשהו אקט, תשלח להם מכתב, תראה לנו איזשהו הוכחה שאתה לא רוצה להיות חבר שם, יפסיקו לגבות ממנו את דמי החבר, אבל ברירת המחדל היא שגובים ממנו בלי לשאול אותו. אבל זאת היא בעיניי הבעיה הפחות חמורה. הבעיה היותר חמורה היא שבעצם כל ההכנסות של אותם ארגוני עובדים עוברים דרך המעסיק. במילים, אין להם מנגנון גבייה עצמאי. והמשמעות של זה היא שבזמן סכסוך עבודה או עימות חריף בין ארגון העובדים לבין המעסיק, למשל באוניברסיטאות, יכולה האוניברסיטה לסגור מחר את הברז לארגוני הסגל הזוטר והבכיר. פשוט בהחלטה מנהלתית, להגיד להם, אנחנו עכשיו בסכסוך עבודה, אני לא מתכוונת לגבות עבורכם דמי חבר, ואז אותם ארגונים מאבדים בבת אחת את רוב חבריהם, וגם אולי מפסיקים להיות ארגונים יציגים באותו מקום עבודה, באותה הזדמנות, שלא לדבר על העובדה שעכשיו הם צריכים ללכת ולבצע אקט של צירוף מחדש של כל האנשים ולגבות מהם ישירות את הכסף. בקיצור, הם נכנסים לצרות צרורות. המעסיקים כנגד ההסתדרות הכללית השתמשו לא פעם בשוט הזה, באיומים יותר מרומזים או פחות מרומזים, והשוט הזה עובד מצוין. כלומר, הם לא היו צריכים לעשות את זה בפועל כי האיומים עבדו, אבל הם, כן, בפירוש הם עשו את השימוש באיומים האלו. וכן, זה קורה לפעמים להסתדרות במקום עבודה שמחליט לא לחדש את ההסכם הקיבוצי, לפעמים זה יכול לקרות. כן. במידה במקום עבודה, העובדים ירצו להיות בצורה עצמאית, לדוגמה להקים עמותה רק ל... זה אפשרי מבחינת, תראה, זה אפשרי מבחינת החוק. לא בהכרח, חוקת ההסתדרות, במקרה הספציפי הזה, אם זה מקום שהיה בו הסכם קיבוצי של ההסתדרות בעבר והם רוצים לעבור להסכם קיבוצי של הארגון החדש להם, התשובה היא כן, כי לפי חוקת ההסתדרות אי אפשר להיות חבר במה שנקרא חברות נוגדת. מה זה חברות נוגדת? כלומר שאתה חבר בארגון עובדים נוסף שמתחרה עם ההסתדרות על אותו מקום עבודה, או מה שאחר כך בשיעורים הבאים נגדיר כיחידת מיקוח. אבל אם למשל אני חבר בארגון עובדים שמתחרה עם ההסתדרות במקום עבודה א', אבל אני אישית עובד במקום עבודה ב', שבו לא קיימת תחרות בין הארגון שלי לבין ההסתדרות, אז אני כן יכול להיות חבר בחברות כפולה, לפי חוקת ההסתדרות. בסדר? זו חוקת ההסתדרות. כמובן כל ארגון עובדים יש לו את החוקה הפנימית שלו, יכולה להיות דומה, יכולה להיות שונה. הם יכולים להיות עובדים במקום עבודה מסוים, יכולים להיות מחלקה בתוך ארגון עובדים כללי, עם אוטונומיה כזאת או אחרת, לא ישות משפטית עצמאית. אוקיי? לפי החוק הישראלי, בינתיים בגץ עמית, יכול להיות שיבוא מישהו ויאתגר את, למשל, הסתדרות המעוף, שהיא גוף, אורגן גדול בתוך ההסתדרות. נכון שהסיבות שמה לא היו הסיבות הכי ראויות בעולם, אבל נגיד שהן כן היו, כן? והייתה חושבת שההסתדרות הכללית פוגעת בה ובחבריה, והייתה רוצה לפרוש מההסתדרות, היא לא הייתה מסוגלת לעשות את זה. הייתה צריכה בעצם ללכת להקים עמותה ושכל החברים באופן אינדיבידואלי יקומו ויצטרפו לעמותה השנייה. עכשיו לא שאני אומר שזה רע שקשה להתפצל, אבל במצב שהיכולת להתפצל לא קיימת אפילו בתיאוריה, זאת אומרת שהרוב יכול להפעיל עריצות כנגד המיעוט מתוך ידיעה שהמיעוט כמעט שאיננו יכול לעשות שום דבר. בסדר? כלומר, גם הפדרציות באירופה אינן מתפרקות, הן רובן יציבות מאוד, וזה מקרה מאוד נדיר שאיזשהו ארגון ענפי פורש מתוך פדרציה, ויש לזה מחירים מאוד כבדים שמעוגנים בכל מיני הסכמים פנימיים בין ארגוני עובדים בתוך הפדרציה. אבל הידיעה שהאפשרות התיאורטית הזאת קיימת גורמת לזה שלמשל גם הארגונים הענפיים הגדולים חייבים להתחשב ברמה כזאת או אחרת ברצונותיהם של הארגונים הענפיים הקטנים יותר. סתם בתור דוגמה, כן? ההסתדרות הכללית, כמו שאמרתי, היא אורגן אחד, היא מחולקת אולי למחלקות שאני אחר כך אסביר, אתאר אותן, אבל היא איננה פדרציה, בדומה לכל יתר ארגוני עובדים בישראל שאף אחד מהם איננו פדרציה. כאשר להסתדרות יש שתי רמות נבחרות עיקריות. אני אומר עיקריות כי יש עוד משהו שאני אתייחס אליו בהמשך שהוא קצת שונה, ועוד משהו שהוא חצי חיצוני להסתדרות שנקרא ועדים, שגם עליו אני אתן הסבר נפרד. שתי הרמות הנבחרות העיקריות בהסתדרות הן ועידת ההסתדרות שממנה את בית נבחרי ההסתדרות ומועצות הפועלים שכיום קוראים להם המרחבים.
ועידת ההסתדרות נבחרת על פי החוקה הנוכחית של ההסתדרות אחת לחמש שנים, דרך אגב, סי עולמי לא חיובי במיוחד, כן, יש עוד כמה ארגונים שמגיעים לסי הזה, אבל זה די הרבה, כן, אחת לחמש שנים, כאשר בעת הבחירות לוועידת ההסתדרות, כל ישראל מהווה אזור בחירה אחד, כמו בבחירות לכנסת. כלומר, עובדת לחלוטין הזיקה בין הענף הכלכלי שבו נמצאים הבוחרים, ודאי בין המקום העבודה שבו נמצאים הבוחרים, ובין הייצוג בבית נבחרי ההסתדרות ובוועידת ההסתדרות. כלומר, זה נכון שאם יש נגיד הצבעה מאורגנת נגיד של מקום עבודה כלשהו, זה מסוגל להשפיע והם יכולים להשיג רמה כזאת או אחרת של התחשבות, אבל אין באופן מובנה בן אדם בבית נבחרי ההסתדרות שהוא נציג מקום עבודה X, או אין קבוצה של אנשים בבית נבחרי ההסתדרות שהם באופן מובנה נציגי ענף כלכלי X. בסדר? כל ישראל היא אזור בחירה אחד לוועידת ההסתדרות שממנה מתוך עצמה את בית נבחרי ההסתדרות, כאשר כולם בוחרים ונבחרים לפי אזור נטול זיקה למקומות עבודה וענפים כלכליים. זכות הבחירה וההיבחרות, דרך אגב, למי שמתעניין, ניתנת לכל חבר הסתדרות שהוא חבר הסתדרות לפחות חצי שנה. מי שחבר בהסתדרות חצי שנה ומעלה זכאי לבחור ולהיבחר בבחירות לוועידת ההסתדרות. אם כי יש מגבלה נוספת על הזכות להיבחר, והיא שאי אפשר להיבחר בבחירות אישיות, אפשר להיבחר רק כחלק מסיעה שפועלת במתכונת של מפלגה. עכשיו, מה לא דמוקרטי בזה? כי זה הרי לגיטימי שאנשים יתאגדו לפי הדעות שלהם. הבעיה היא שמי שקובע אם קבוצת אנשים תוכל להתארגן כסיעה מפלגתית אחרת, חדשה, זה הסיעות הקיימות. כלומר, הן מסוגלות בעצם להחליט שאם יש קבוצה של אנשים שאינם מצליחים להגיע למעמד של מועמדים במסגרת הסיעות הקיימות, שכל אחת יש לה את התקנון הפנימי שלה, שכפוף לחוקת המפלגה שהיא קשורה אליה, לגבי איך מתמנים למועמדים, אם הם לא מצליחים לעשות את זה, הם בעצם לא יכולים להתמודד כאנשים, כאישים בודדים, הדבר הזה מנוע מהם, והם גם לא יכולים להקים מפלגה, אלא אם המפלגות האחרות יסכימו לכך. רוב של המפלגות המכהנות כרגע בהסתדרות. בהסתדרות כרגע יש כיום שלוש מפלגות. יש חדש שזכתה ב-4.8% מקולות הבוחרים. ישנה סיעת עוגנים שהיא שילוב של כל היתר שקיבלה 82.8% מקולות הבוחרים. וישנה סיעת הליכוד העצמאית עם עוד 11%. עכשיו, אם מחר תקום למשל סיעה שתיקרא נגיד סיעת הפועלים, אני יודע מה, לשינוי פני ההסתדרות, או משהו בסגנון סתם, שתהיה מורכבת מאנשים שאף אחד מהם, נגיד, לא נתנו לו אפשרות להגיע למעמד של מועמד להיבחרות במפלגות הקיימות, כי הוא, אני יודע מה, מערער על הלגיטימיות שלהם, או שהוא לא עונה על כל מיני תנאים תקנוניים של תקנוני המפלגות האלו, ולא בכך של ההסתדרות. תקנון ההסתדרות, הסיעה הזאת תוכל להתקיים ולפעול רק באישור הסיעות שמולם היא אמורה להתמודד. כן. וודאי שכיחידים האנשים האלו לא יוכלו להתמודד. בסדר? הרמה השנייה שבה בוחרים ונבחרים בהסתדרות באופן סדיר, אלו מועצות הפועלים. בדרך כלל, לפחות כך זה היה בבחירות האחרונות, הבחירות לוועידת ההסתדרות מוצמדות לבחירות למועצות הפועלים. כלומר, אתה מצביע, לפעמים אפילו באותו פתק, אלא אם יש איזושהי מפלגה שמתמודדת רק במועצת הפועלים ולא בוועידת ההסתדרות, גם בוחר ואו נבחר לוועידת ההסתדרות וגם בוחר ואו נבחר למועצות הפועלים. כאשר אזורי הבחירה במועצות הפועלים נקבעים לא לפי האזור שבו אתה עובד, אלא לפי האזור שבו אתה גר. כלומר, נתקו שוב פעם את הזיקה בינך לבין מקום עבודתך. אתה יכול להיות אדם שעובד בתל אביב, ולכן מי שבשגרה מוסמך למשל
לאשר לך סכסוך עבודה, או לחילופין חייב להיות צעד לחתימה על הסכם קיבוצי, זה מועצת פועלי תל אביב, אבל אתה לא יכול להצביע למועצת פועלי תל אביב, כי אתה לא גר בתל אביב, אתה יכול להצביע לנגיד מועצת פועלי רחובות, רק שזה לא עוזר לך, כי הם לא רלוונטיים מבחינתך. בסדר? זו המשמעות. בוועידת ההסתדרות זה גם כן לפי זרם גיאוגרפי, לפי זרם גיאוגרפי של מקום העבודה? לא, בוועידת ההסתדרות פשוט כל ישראל הוא אזור גיאוגרפי אחד. אה, אזור גיאוגרפי אחד, ולא מחולק לשום דבר? לשום דבר, כן. זה הבחירות נגד לאיני, זה הוועידת ההסתדרות? כן. איני נבחר, כלומר בעבר המזכ"ל היה ממונה על ידי בית נבחרי ההסתדרות. כיום אתה מצביע בנפרד לסיעה ובנפרד למזכ"ל, אבל בבחירות שבמהם כל ישראל נחשבת כאזור בחירה אחד. עכשיו, המבנה הזה של ההסתדרות, כן, המבנה של ההסתדרות הוא מבנה הגיוני עבור מדינה. מדינת ישראל באמת מקיימת בחירות באופן הזה, כן? כולנו מצביעים לכנסת כאזור בחירה אחד, ולמועצות האזוריות או לעיריות אנחנו מצביעים לפי המקום שאנחנו גרים. המבנה הזה הוא נטול היגיון לחלוטין עבור גוף שתפקידו המרכזי הוא לשמש גוף שמייצג את העובדים, כי אם אתה לא מיוצג לפי מקום עבודתך או הענף הכלכלי שלך, זאת אומרת בעצם תשתשו את הדבר המהותי העיקרי שלפיו שבשבילו בעצם קיים ארגון עובדים, את הדבר העיקרי שלפיו בעצם אתה קובע את האינטרסים שלך בעת שאתה פועל במסגרת ארגון עובדים. כי האינטרסים שלי כפועל בארגון עובדים בהכרח נגזרים בין השאר מקום העבודה שלי והענף הכלכלי שלי. ואולי גם האידיאולוגיה שלי שהיא מנותקת נגיד ממקום העבודה והענף הכלכלי שלי, ולזה ניתן לתת ביטוי, אבל מה שקורה בהסתדרות שזה מעוקר לחלוטין. עכשיו, יש בהסתדרות דבר שנקרא הסתדרויות ענפיות והסתדרויות מקצועיות. כלומר, ההסתדרות במקביל, פורמלית לפחות, מחולקת גם להסתדרויות ענפיות ומקצועיות. כלומר, אדם יכול להיות חבר, דרך אגב, בשתי הסתדרויות, גם בהסתדרות ענפית וגם בהסתדרות מקצועית. ההסתדרויות האלו, כמו שהגדרתי, הן מחלקות פנימיות בהסתדרות, שרמת האוטונומיה שלהן מוגבלת, וגם לא אחידה בהכרח. כלומר, לבית נבחרי ההסתדרות הוא המוסד העליון של ההסתדרות, יש לו את הסמכות כמובן לאשר או לשלול כל הסכם קיבוצי, להחליט או למנוע החלטה על כל שביתה בכל היקף. למועצות הפועלים יש זכות זהה ברמה המקומית שלהם, כמובן עם זכות ערעור לדרג מעליהם שהוא בית נבחרי ההסתדרות. להסתדרויות המקצועיות וההסתדרויות הענפיות יש זכויות אוטונומיות ברמה כזאת או אחרת של לחתום על הסכמים קיבוציים ולהכריז על שביתה, אבל הזכויות האלו הן תמיד כפופות לזכות וטו מוחלטת של בית נבחרי ההסתדרות, וזה גם לא אחיד. כלומר, יש כאלו שבאמת יש להם את הזכות הזאת, למשל הסתדרות המעוף, יש הסתדרויות מקצועיות או הסתדרויות ענפיות שהאוטונומיה שלהם היא בעיקר לארגן פעולות רווחה ותרבות. בסדר? אין להם את הסמכויות האלו. דבר נוסף, חלק גדול מההסתדרויות הענפיות והמקצועיות בהסתדרות כיום, אני לא טוען שזה תמיד היה ככה, אבל כיום זה בוודאות המצב, מי שעומד בראשם איננו נבחר, אלא ממונה על ידי הנהגת ההסתדרות. הנהגת ההסתדרות היא המעין ממשלה של ההסתדרות, שבית נבחרי ההסתדרות ממנה אותה אחת לחמש שנים, ושהיא כמו ממשלה מול הפרלמנט חייבת באמונו של בית נבחרי ההסתדרות. כלומר, למשל, מי שאחראי על ענף התחבורה בהסתדרות, שנקרא הסתדרות עובדי התחבורה, אבל זה בעצם תיק ולא איזשהו אורגן שבאמת מתפקד, הוא אדם שמונה לתפקידו על ידי הנהגת ההסתדרות, לא אדם שנבחר על ידי עובדי התחבורה שמאוגדים במסגרת ההסתדרות. כנ"ל בעלי תפקידים נוספים, כמו למשל במסגרת מי שאחראי על עובדי שמירה וניקיון וכיוצא באלו. מעבר לכל האורגנים האלו, יש גוף אחד שכן נבחר על ידי העובדים במקום העבודה, וזה נקרא הוועד. יש רק בעיה אחת קטנה עם הוועדים, הם לא חלק אינטגרלי של ההסתדרות, הם בעצם גוף שנמצא חצי מחוץ להסתדרות. מה זאת אומרת? ועד, זאת היא בעצם נציגות העובדים שנבחרה על ידי כלל עובדי מקום העבודה שאליו היא מתייחסת.
כלומר, למשל, ועד עובדי חברת חשמל, זאת היא נציגות העובדים שנבחרה על ידי כלל עובדי חברת חשמל. כאשר... בלי קשר לחוזה קיבוצי, חוזה אישי. יש פה סייג מסוים שאומר שמי שיכול לבחור ולהיבחר זה רק מי שנמצא במסגרת ההסכם הקיבוצי. הרעי כן, אבל לא מישהו שהוא על חוזה אישי. חוזה אישי יכול לבחור ולהיבחר רק באישור מיוחד של המוסד המשפטי של ההסתדרות. זה כנראה שזה מקרה אצלנו שכל החוזים האישיים כן זכאים... אז הם קיבלו אישור מיוחד. זה מה שאני אומר, יש אישור מיוחד של הוועדה לתיאום וביצוע בהסתדרות, היא יוכל לתת אישור מיוחד. בסדר? אם אין אישור מיוחד, הם לא יכולים לבחור ולהיבחר. לכן גם כמו שאמרתי, בדרך כלל ועד... הוא קיים כמובן במקום שקיים בו הסכם קיבוצי, למרות שההסתדרות יכולה ועושה את זה לפעמים, מקימה גם ועדים במקומות שאין בהם הסכם קיבוצי, אלא שהיא מקווה שיהיה בעתיד הסכם קיבוצי. הסמכויות הפורמליות של ועד עובדים... אם יש מקום עבודה שיש בו עובדי קבלן, לא יכולים לבחור לבד, בהגדרה. תראה, מבחינת תקנון הוועדים של ההסתדרות, שזה התקנון שמגדיר... כיצד אמורים להתנהל הוועדים שכפופים להסתדרות, לא שולל מראש את האפשרות שאנשים... לא שולל מראש את האפשרות שאנשים שאינם מועסקים באופן ישיר על ידי המעסיק יהיו חברים בוועד, או לפחות יהיו בעלי זכות בחירה לוועד. כלומר, תיאורטית עובדי כוח אדם במקום העבודה או עובדי קבלן במקום העבודה יכולים לבחור, להיבחר אף פעם לא, אבל יכולים לבחור לוועד, אבל מעשית לא ידוע לי על שום מקום שזה קורה, לפחות לא בוועדים שכפופים להסתדרות. בסדר? כלומר, זה לא סגור, זה לא מנוע באופן חתום וגמור במסגרת תקנון הוועדים של ההסתדרות, מעשית לא ידוע לי על דוגמה כזאת. מה שכן, ישנן מגבלות אחרות על זכות ההיבחרות, במסגרת הוועדים, על פי תקנון הוועדים של ההסתדרות. המגבלה המרכזית היא המגבלה שאומרת שבמקום עבודה שאין בו הסדר קביעות, רק מי שעובד למעלה משנתיים רצוף יכול להיבחר לוועד, מה שאומר כמובן שרוב העובדים הצעירים אינם יכולים להיבחר, ובמקום עבודה שיש בו הסדר קביעות, רק עובד שעובד לפחות 5 שנים רצוף או עובד קבוע יכול להיבחר. זה אומר שלמשל במקום כמו נתב"ג, מתוך 3,000 עובדים שמכוסים על ידי הוועד, 1,600 לא יכולים להיבחר, כי הם עובדים ארעיים או עובדים ארעיים שלא הגיעו לוותק של לפחות 5 שנים. וגם אם מישהו הוועד לא רוצה בעיקרו, הוא ידאג שהוא אף פעם לא יגיע למצב שהוא יוכל להיבחר. יש את היכולת לפעול בכיוון. הוועדים עצמם, כמו שאמרתי, הסמכויות הפורמליות שלהם לפי חוקת ההסתדרות מעטות מאוד. אין להם ייצוג מובנה בתוך ההסתדרות, כלומר, עצם העובדה שנבחרת כיושב ראש ועד או חבר ועד לא מקנה לך מקום בבית נבחרי ההסתדרות או ועידת ההסתדרות, היא אפילו לא מקנה לך מקום במסגרת מועצת הפועלים, והיא אפילו לא מקנה לך בהכרח מקום במסגרת ההסתדרויות המקצועיות או ההסתדרויות הענפיות. למרות שהסתדרויות ענפיות לפעמים בגלל שהבחירה שם אמורה להיות לפי מקומות עבודה, אז זה בדרך כלל יהיה יושב ראש הוועד או מישהו מהוועד שיבחר. אבל זה לא דבר אוטומטי, כן? כשנהיית חבר ועד, יש לך איזשהו מקום או איזשהו תפקיד מוגדר אוטומטי במסגרת ההיררכיה הפנים-הסתדרותית. דבר נוסף שאין לך סמכות בתור ועד, אין לך את הזכות להכריז על שביתה. אתה יכול לבקש להכריז על שביתה, אבל מי שמוסמך לאשר קיום שביתה זה או מועצת הפועלים או בית נבחרי ההסתדרות או הסתדרות מקצועית או הסתדרות ענפית בהתאם לעניין. בסדר? לבד אין סמכות להכריז על שביתה. יש לבד סמכות אחת משמעותית, והיא הסמכות להיות צד חובה בעת חתימה על הסכם קיבוצי שנוגע רק למקום העבודה הספציפי. כלומר, אם ההסתדרות רוצה לחתום על הסכם קיבוצי ארצי, או שהיא רוצה לחתום על הסכם קיבוצי ענפי, היא יכולה לעשות את זה בלי לשאול את הוועדים. אבל אם היא רוצה לחתום על הסכם קיבוצי
שמתייחס ספציפית למקום עבודה מסוים, למשל הסכם קיבוצי שנוגע אך ורק לבזק, כדי שהסכם כזה כדי שהסכם כזה יחתם מצידה של ההסתדרות, צריכים לפי תקנון הוועדים של ההסתדרות לחתום עליו הן נגיד נציג הנהגת ההסתדרות או נציג אני יודע מה מועצת הפועלים בהתאם לעניין, והן נציג הוועד. צריך את החתימות של שניהם כדי שההסכם יהיה תקף. עכשיו, איפה יש לדבר הזה משמעות? בהרבה מקרים אין לזה משמעות, כי מבחינת ההסתדרות, הסנקציה העיקרית של היעדר הסכם קיבוצי היא שהיא עלולה להפסיד את הדמי טיפול שהיא מקבלת ממי שההסכם הקיבוצי חל עליהם, אבל הוא איננו חבר בהסתדרות. מאחר שההסתדרות מסוגלת לחתום על הסכמים קיבוציים ענפיים שהם בניגוד להסכם הקיבוצי הכלל ארצי כבר מזכים בדמי טיפול, והיא יכולה גם למשל לחתום על הסכם כללי למגזר הציבורי, אז יש לה בעצם את האפשרות להסתדר גם בלי הסכמת הוועד בדבר הזה. כלומר, זה הופכת להיות בעיה בעיקר של הוועד שלא נחתם הסכם קיבוצי במקום העבודה שלו. ההסתדרות היא מבחינתה לא מפסידה, לפחות בטווח הקצר. בכל זאת, איפה יש לוועדים איזשהו סוג של כוח מול ההסתדרות? צורה אחת, ושתי הצורות, דרך אגב, שאני מזכיר, הן צורות לא פורמליות, הן לא צורות שמעוגנות בתוך מבנה ההסתדרות. צורה אחת היא שאם מדובר בוועד של מקום עבודה גדול, אז הוא יכול בבחירות, או הן למועצת הפועלים והן בבחירות לוועידת ההסתדרות, לפעול כקבלן קולות משמעותי, שתמיכתו של ראש הוועד או של בחירי הוועד משמעותה לקבל כמה אלפי קולות בבחירות, ויכול להיות שמפלגה כזאת או אחרת תהיה מעוניינת לכן בעיקרם. כן? זה סוג אחד של סנקציה לא פורמלית אפשרית. מה? כן, אבל עדיין 82% הזה מורכב מהרבה חברי ועדים שעבדו ימים כלילות כדי שאנשים יצביעו ויצביעו את הפתק הנכון, כולל לפחות בנתב"ג, אני יודע שהיו מי שטרח גם להסביר לאנשים, להביא אותם לקלפי ולהסביר להם איך צריך להצביע כדי שלא יתבלבלו חס וחלילה. יש הרבה דברים שעושים, כן. כמובן, מאחר שאני מוקלט, אני אגיד שזה מפי השמועה, זה חבריי הסבלים בנתב"ג שאמרו את זה. אני אישית כרגע כבר לא נמצא בתוך נתב"ג, אז אני לא יכול להעיד במראה עיניים, אבל זה מה שנעשה למיטב ידיעתי. הסוג השני של סנקציה, היא קיימת בעיקר במגזר שאנחנו נגדיר אותו כמגזר הפרטי. כשאני אומר מגזר פרטי, בניגוד למה שאנשים חושבים, מגזר ציבורי ופרטי בישראל זה לא מוגדר לפי מי הבעלים, אלא מדינת ישראל החליטה שענפים מסוימים שהם חיוניים מבחינה כלכלית, היא תקרא להם המגזר הציבורי, גם אם הם בעלות פרטית. דוגמה קלאסית, זיקוק נפט והולכתו. בתי הזיקוק למיטב ידיעתי כיום שייכים לאחים עופר, אבל זה נקרא מגזר ציבורי. לא כי זה בבעלות המדינה, אלא כי זה מה שנקרא ענף מוגבל שביתה. זאת היא הגדרה הנכונה של מגזר ציבורי, לפי חקיקת העבודה הישראלית. לא סתם ארגון עובדים, אלא רק ארגון עובדים שהוא ארגון העובדים היציג, שפירושו ארגון עובדים שיש לו לפחות שליש מכלל העובדים במקום העבודה או ביחידת המיקוח שביחס אליה הוא מכריז על שביתה, ושהוא בנוסף לכך גם הגדול ביותר במקום העבודה או ביחידת המיקוח שבה הוא מכריז על שביתה. אם זה לא מספיק, החוק מוסיף רף נוסף, והוא אומר שאם זה מקום עבודה שבו כבר קיים הסכם קיבוצי, או אפילו היה קיים הסכם קיבוצי שפג תוקפו, אבל אף אחד מהצדדים עדיין לא התנער ממנו באופן רשמי, כלומר נגיד למשל אנחנו מדברים על חברת חשמל שהיא אחת מהחברות שנופלות תחת ההגדרה של מגזר ציבורי, נניח שהנהלת חברת חשמל ההסכם עצמו הוא פג תוקף, אבל היא עצמה לא הודיעה שהיא מתנערת ממנו, וההסתדרות גם כן לא הודיעה שהיא מתנערת ממנו, אז רק הארגון שהיה הצד האחרון להסכם יכול להכריז על הסכם קיבוצי. כלומר, אפילו אם כל עובדי חברת חשמל יפרשו מההסתדרות, יקימו ארגון עובדים משל עצמם, שיהיה הגדול ביותר ויהיה היציג, הם לא יוכלו להכריז על סכסוך עבודה, כי הזכות הזאת היא שמורה לארגון העובדים שחתם באופן היסטורי על ההסכם הקיבוצי. רק אם אחד משני הצדדים יעשה להם טובה
שאין שום סיבה שהוא יעשה להם, כמו שהמעסיק, כלומר חברת חשמל או לחילופין ההסתדרות, יודיעו שהם מפסיקים להיות צד להסכם, רק אז תהיה לאותו ארגון שהקים ועד עובדי חברת חשמל הזכות להכריז על סכסוך עבודה. בסדר? החוק הזה דרך אגב קיים כבר מ-72, כך שמ-72 הסיפור כאילו שעובדי חברת חשמל יכולים להוריד את השלטר על דעת עצמם הוא אגדה. אבל ישנו המגזר שהוא המגזר הפרטי, הפרטי לפי הגדרת החוק, כלומר זה לא שהוא בבעלות פרטית בהכרח, הוא יכול להיות גם בבעלות ציבורית, יכול להיות בבעלות פרטית, אבל שהמדינה לא שמה עליו את הכללים האלו. דרך אגב, שני השירותים החיוניים ביותר שכיום עדיין נופלים תחת ההגדרה של פרטי, למרות שכבר היו כמה חברי כנסת שרצו להעביר אותם להגדרה של ציבורי, זה נמלי הים והרכבות. כלומר, רכבת ישראל, נמלי הים וגם אגד ודן, תחבורה הציבורית של האוטובוסים, שייכים עדיין לקטגוריה שאיננה מוגבלת שביתה באופן הזה שהזכרתי. בענפים האלו יכול להכריז על סכסוך עבודה או ארגון עובדים יציג, כל ארגון עובדים יציג, אין את ההגבלה של הארגון שהוא צד אחרון להסכם, או אפילו נציגות עובדים שאיננה חלק מארגון עובדים, ובלבד שהיא מייצגת לפחות חצי מכלל העובדים ששייכים לאותה יחידת מיקוח או לאותו מקום עבודה. המגבלה היחידה דרך אגב של נציגות עובדים שאיננה חלק מארגון עובדים, זה שהיא יכולה להכריז על סכסוך עבודה, אבל היא לא יכולה לחתום על הסכם קיבוצי. כלומר, היא יכולה לבצע את המאבק, אבל לא יכולה, מה שנקרא, לחתום על הפירות שלו. היא יכולה להגיע להסדר עקיף או משהו אחר, הסדר שבעל פה או דברים, או דברים מהסוג הזה. לכן, למשל, ועד כמו של בזק, כשבזק בחלקה יש בה סקטורים מסוימים שהיא כן יכולה להכריז עליהם שביתה באופן, מה שנקרא, שלא בכפוף לחוק של ההגבלה, ויש סקטורים אחרים שלא, יש לה איזושהי יכולת, אני יודע מה, להפעיל לחץ על ההסתדרות, טענה שלא תשרתו אותנו, לא תהיו כמו שצריך, אנחנו נקים ארגון עובדים מיוחד לעובדי בזק, וכולנו כאיש אחד נפרוש מההסתדרות ונצטרף לארגון הזה. בגלל שאנחנו ועד ואנחנו מובילים ויש לנו מילה, אז אנשים יקשיבו לנו. או לחילופין, בגלל שאנחנו ועד, אז אין ספק שאנחנו נציגות העובדים המוכרת, אנחנו נפרוש מההסתדרות ונכריז על שביתה, אמנם בלי יכולת לחתום על הסכם קיבוצי, אבל נכריז על שביתה בלעדיכם. לעומת זאת, לבד, למשל, כמו ועד עובדי עיריית תל אביב, אין את היכולת לאיים איום כזה על ההסתדרות, כי ההסתדרות אומרת לו, בבקשה, תקים ארגון נפרד, אתה בלאו הכי לא יכול לעשות שום דבר בלי ההסכמה שלי. גם פה יש מה שנקרא תורה שבכתב ותורה שבעל פה. כלומר, נכון שאסור לשבות בלי אישור של ההסתדרות, גם בחברת חשמל, גם בנתב"ג, גם בעוד הרבה מקומות, אבל ישנם מקומות שבהם די בכל מיני צעדים שהם לא בגדר שביתה, כדי לגרום נזקים ולהפעיל לחצים כאלו שיגרמו לאנשים, מה? דוגמה אחת למשל שביתה של המכס, הם פשוט בודקים כמו שצריך, כלומר בודקים כל אחד. אתה לא יכול להגיד להם שזה שביתה, כי הם להפך, הם עובדים יותר קשה, כן? הבעיה היא רק שאז מרגישים את זה. או לחילופין, סבלים בשדה התעופה שעובדים לפי כל נועלי הבטיחות. אם יעבדו לפי כל נועלי בטיחות, אף מטוס לא יצא בזמן, הנזקים הם במיליונים. אותו דבר אפשר לעשות גם במקומות נוספים. דבר כזה, המעסיק לכאורה לא יכול להגיד כלום, מה הוא יכול להגיד? אתה עבדת לפי הנועלים שהוא עצמו כתב, כן? ושהוא מבקש ממך בקריצת עין שתתעלם מהם, כי אחרת העבודה לא תזרום. אפשרות אחרת היא שאתה עושה מה שנקרא ימי מחלה מאורגנים. אפשרות אחרת, הכי חריפה היא, שאתה אומר, למרות הכל ולמרות שהסנקציה היא מאוד דרקונית, כי מי שמקיים שביתה שהיא שביתה לא חוקית במגזר הציבורי, המעסיק יכול לתבוע אותו נזיקין על כל הנזק שנגרם לו כתוצאה מאותה שביתה, שזה משהו יכול להיות אסטרונומי, כן? למרות הדברים האלו, אם בכל זאת מישהו יחליט לעשות שביתה לא חוקית והוא יהיה מספיק נחוש, אז עם כל הכבוד, מה שאומרים, הרי ברור למעסיק שהוא לא יוכל באמת לקחת מהעובדים את הנזק שהם גרמו לו, כי אין להם את הכסף הזה. נגיד מה, הוא ייקח מהם 60 מיליון דולר נזק שהם גרמו בשבוע שביתה ב, אני יודע מה, בשדה תעופה או באיזשהו מפעל חיוני? הוא לא יכול. הוא, די אם הוא ייקח את כל מה שיש להם, זה לא יכסה את הסכום.
והם מבחינתם אין להם שום מוטיבציה להפסיק את השביתה הפראית שלהם, כל עוד הם יודעים שזה מה שמחכה להם. יגידו, אם ככה, אז נגרום נזק כפול ומשולש. הוא יכול להוריד כנס, כאשר אם העובד מערער על הכנס, אז המעסיק יכול במקום זה לתבוע אותו תביעת נזיקים בבית דין. הכנס הוא באופן אבסורדי גם סוג של ביטוח. כשאנחנו עשינו למשל את השביתה בנתב"ג, וגרמנו שביתה שהוגדרה על ידי בית המשפט כשביתה לא חוקית, בדיעבד, כן, אבל כנראה שמההתחלה, בסדר, אנחנו ידענו שאנחנו לא נוהגים בדיוק לפי הספר, כן, אז בשביתה הזאת גרמנו נזק של 30 מיליון דולר בערך. הטילו על כולנו כנס, למיטב ידיעתי, כן, כל אחד מאיתנו נכנס בסכום כזה או אחר, של כמה מאות שקלים מהמשכורת. אז בעקיפין, זה היה טוב לנו שכנסו אותנו, כי ברגע שהמעסיק מעניש אותך בעונש הזה, אז הוא לא יכול לבוא ולתבוע אותך תביעת נזיקים, כי החוק אומר שאתה לא יכול להעניש בן אדם פעמיים. אם היינו מערערים על זה, אז כמובן שהכל היה נפתח מחדש. בסדר? אף אחד לא ערער, כמובן. אז כמו שאמרתי בדברים האלו, אז גם לוועדים הגדולים יש בכל זאת איזושהי יכולת להפעיל סוג של לחץ על המעסיק. עכשיו, אם מכל התמונה המדכאת הזאת נשאלת השאלה למה להקים ועדים במסגרת ההסתדרות, אז אני לא הכתובת לשכנע אתכם למה כן, למרות שיש גם מי שיטען שאפשר אולי בתהליך ארוך שנים לשנות את ההסתדרות מבפנים, ולא על ידי הפעלת לחץ על ההסתדרות מבחוץ. אוקיי? עכשיו, אני אציין שישנם גם כיום, ישנו גם ארגון עובדים כללי אלטרנטיבי חדש שנקרא כוח לעובדים, שכיום מונה בין 700 ל-800 חברים. סגל הזוטר שם, לא? לא סגל הזוטר, עובדי האוניברסיטה הפתוחה. עובדי האוניברסיטה הפתוחה אצלנו, כן. אבל אני לא אעשה כרגע תעמולה לארגון הזה, מי שרוצה יכול להתעיין ולבדוק. גם במסגרת ההסתדרות ישנה הטענה, חייב בשביל ההגנות להגיד, שאם יהיו הרבה מאוד חברי הסתדרות רדיקליים בוועדים רדיקליים, אז באיזושהי דרך הם יגרמו בסופו של דבר לכך שאני יודע מה, שההסתדרות תשנה את פניה, כן? כי בכל זאת, אתם יודעים, לוועדים יש איזושהי יכולת ללחוץ בכל מיני צורות לא פורמליות על ההסתדרות, ואם תהיה פעולה משותפת של הרבה ועדים שתבקש לבצע רפורמה בהסתדרות, יכול להיות שהיא תצליח לעשות את זה. דרך אגב, רק עוד הגדרה, נתון, הוא מופיע בסיכומים, אבל לא ציינתי את זה, מוטת השליטה של הוועדים היא גדולה יותר מזאת של ההסתדרות, כלומר יש הרבה יותר אנשים שהם בעלי זכות בחירה, לא בכך היא בחרות לוועדים, מאשר חברי הסתדרות. זה בעצם אפשר להגיד שכל מי שמשלם דמי טיפול או חבר להסתדרות מכוסה ברוב המקרים על ידי ועד כזה או אחר, ברוב המקרים, לא כולם, ישנם ענפים מסוימים שבהם ההסתדרות חתמה על הסכם קיבוצי בלי לבדוק שיש לה ועדים או בלי לנסות להקים ועדים, בין השאר אולי כי ועדים זה גם סוג של כאב ראש מבחינת מוסדות ההסתדרות הרגילים, ושם קיים הסכם קיבוצי ללא ועדים, לעתים אפילו גם ללא חברי הסתדרות כמעט. דוגמה קלאסית זה ההסכם הקיבוצי שמתייחס לאולמי שמחות. יש הסכם קיבוצי בין ההסתדרות לבין התאחדות בעלי עולמות השמחות והאירועים. יש מעט מאוד חברי הסתדרות בקרב האנשים שעובדים שם, וההסכם הקיבוצי הוא מינימלי שבמינימלי. החוק אומר שהסכם קיבוצי איננו יכול, חייב להיות טיפה יותר טוב מדרישות המינימום של החוק, אבל הוא לא אומר בכמה הוא צריך להיות יותר טוב. במקרה הזה ההסכם הקיבוצי נדמה לי, אולי אני טועה בקצת, אבל שכל מה שהוא מוסיף לעובדים זה עוד שני ימי חופשה בתשלום מעבר למינימום שנקבע בחוק. אין הטבות נוספות מעבר לזה. מה אבל טוב בהסכם הקיבוצי הזה? מה שטוב בו שמישהו עכשיו צריך לשלם דמי טיפול, שזה לא המעסיק כמובן, ויתרון נוסף של ההסכם הזה הוא שברגע שיקום איזשהו ארגון עובדים אחר בענף הזה, או התארגנות מקומית שתרצה לפעול בענף הזה, היא תצטרך לבוא ולהוכיח כדי שתהיה לה את הזכות להתנער מההסכם ולהכריז על סכסוך עבודה, שיש לה יותר אנשים שהיא מייצגת מאשר שההסתדרות מייצגת. כי החוק אומר שהסכם קיבוצי שנחתם בין מעסיק לבין ארגון עובדים,
אף אחד לא יכול לערער עליו למעט ארגון עובדים אחר. גם אם ההסכם הזה נחתם בין ארגון עובדים שאין לו כמעט חברים בענף. עכשיו, זה לא שהחוק הזה הוא בהכרח רע, יש בו גם היגיון חיובי שאומר ש בהנחה שארגוני עובדים אחרים מניחים שההסכם הזה הוא באמת הסכם קיבוצי כנה, אז למה להם לקלקל ארגון עובדים אחר? מתוך תפיסה שכולנו בעלי אותן מטרות משותפות בטווח הארוך, וזה מאפשר אז לארגון העובדים לחתום על הסכם קיבוצי, גם אם יש לו יכולת ללחוץ על המעסיק, בלי שיש לו מספיק חברים כדי לחשב כארגון יציג. עכשיו, השיעור כמעט הגיע לסופו, אם בכל זאת יש עוד שאלות, אז יש שתי שאלות. אחת, בעידת ההסתדרות, למה לא מוקמים בעצם מהוועדים הציבוריות במקומות העבודה? כי ככה ההסתדרות החליטה, וזו החוקה שלה כבר מאז, פחות או יותר, מתי שהיא קמה ב-1920, לא היו שינויים מהותיים בדבר הזה. אם ההסתדרות תעשה את זה, זה עלולה חס וחלילה להפוך לארגון עובדים, אני לא בטוח ש כוח מועצות הפועלים הוא גדול מאוד. מועצת פועלים, יש לה את כל הסמכויות שיש להסתדרות ברמה הארצית, יש למועצת הפועלים ביחס לאזור שעליו היא ממונה. כמובן שהיא כפופה לבית נבחרי ההסתדרות ולהנהגת ההסתדרות, במובן הזה שמועצת פועלים לא יכולה לפעול בניגוד להחלטה של הנהגת ההסתדרות, אבל כל עוד הנהגת ההסתדרות לא אמרה אחרת, אז היא חופשית לעשות הרבה מאוד דברים. ההסתדרות, כן, יש איזושהי דינמיקה פוליטית פנימית שאומרת שההסתדרות לא יכולה אף פעם לא לאשר שביתות ואף פעם לא להתחשב בדעתם של הוועדים, כן? הרי בכל זאת, כמו שאומרים, יש גבול לכל תעלול. ואם ההסתדרות באמת תהיה באופן שקוף ארגון שכל תפקידו למנוע שביתות ולמנוע אפשרות של עובדים להיאבק על זכויותיהם, ודרך אגב, היו תקופות בהיסטוריה שבהן היא יכלה לעשות את זה וגם הרשתה לעצמה את הדבר הזה, אבל היום זה לא המצב. אז אתה יודע, אז העזיבה של ההסתדרות ולא יודע, והבחירה בפתרונות אחרים תהיה המונית, כן? מוציא את העוקץ מכל העניין, אבל לא? מה? ודאי שזה מוציא את העוקץ מכל העניין. זו אחת הבעיות הגדולות של ההסתדרות באמת, שהוועדים שהם הדבר היחידי שבאמת מזכיר ארגוני עובדים מבחינת המבנה שלהם, הם צריכים בעצם לפעול כנגד ההסתדרות בכל מיני משחקים של סחיטה והפעלת לחץ כדי לקבל את מה שבעצם, אם זה היה ארגון שבנוי כמו ארגוני עובדים אירופאים, היה עולה באופן טבעי מלמטה למעלה ופשוט קורה. כלומר, אין באמת מצב, למשל, שעובדי, אני יודע מה, הרשויות המקומיות בישראל יחליטו באופן קולקטיבי שהם בוחרים נגיד מנהיגים עם איזושהי עמדה רדיקלית, העמדה של אותם מנהיגים תתגלגל להנהגת ההסתדרות הענפית שתגלגל אותה בהמשך אל נציגיה באספה הכללית של ההסתדרות, ובסופו של דבר הלחץ הזה יפעל ויוליך לפעילות כזאת או אחרת. בהסתדרות התהליך הזה לא יכול לקרות. יכול לקרות שוועדים מפעילים לחץ ואומרים, אני לא אצביע בשבילך בעוד 3 שנים, או אתה, כשאתה תרצה להתמודד בפריימריז של המפלגה ההיא לתפקיד של חבר כנסת, אני אזכור אותך ואני לא אהיה קבלן קולות שלך, או כל מיני סידורים מהסוג הזה, וככה הדברים זזים ופועלים. כן, בניגוד לארגוני עובדים מסודרים, שבהם הלחץ הזה יכול באמת להתקדם למעלה במעלה הצינורות, ויש סנקציות ברורות שהעובדים יכולים לנקוט כלפי הנציגים שלהם אם הם לא יישמעו ללחץ. נגיד בארגון עובדים לצורך העניין בגרמניה או בצרפת או בסקנדינביה, כן? אם ידוע שבענף כלכלי מסוים רוב האנשים רוצים נגיד לשבות או רוב האנשים לא מרוצים מהשכר, יש סנקציה מאוד ברורה, הנציגים הנבחרים שלהם יודעים שהם לא ייבחרו פעם נוספת או שאולי אפילו ידיחו אותם, הם לוחצים על הנציגים מטעמם בדרג מלמעלה, ואלו לוחצים על הנציגים מטעמם בדרג הבכיר ביותר. והדבר קורה, בהסתדרות לא קיימת השרשרת הזאת. תראי, אני אומר, המודעות היא דבר חשוב, אבל הבעיה היא שמודעות בהסתדרות יכולה להזיז דברים, אבל בצורה הרבה יותר קשה, והרבה יותר חלקית, והרבה יותר צולעת, מאשר בארגון שהמבנה שלו מאפשר למודעות הזאת לזרום כלפי מעלה. זה הבדל של יום ולילה. כלומר, ההסתדרות היום, בהרבה מאוד מקרים,
שאני מניח שאת מכירה אותם, והרבה אנשים אחרים מכירים אותם, מחליטה להתעלם, והיא מתעלמת. או שהיא זורקת איזה פירור, אבל את העצמות היא, מה שנקרא, איזה עצם, אבל את ה, בוא נגיד, את החלקים הטובים היא שומרת לעצמה. ואני מכיר כמה שביטות מאוד מאוד נחושות, שלא עזרו, העובדים היו יכולים לעשות כמעט הכל, רק הנהגת ההסתדרות ידע יפה מאוד לחנוק אותם מתוך ידיעה ברורה שזה לא יעלה לאף פעם בשום מחיר, לא בעתיד הקרוב ולא בעתיד הפחות קרוב. דיברת על המודל האירופאי שהצפון אירופאי שיש הסתדרות עובדים שהיא מאוד להם כוח מעבר ליכולת לשבות, להם כוח כלכלי. כן. יש לזה ביטוי בארץ? לא. בישראל היום אין לזה ביטוי, משתי סיבות. א', בתקופה של ההסתדרות היה כוח כלכלי, כלומר שהייתה הבעלים של חברת העובדים והבעלים של קרנות הפנסיה. כלומר, צריכים להבדיל בין ההון הפיננסי, שהוא בעצם ההון עצמו, הכסף, לבין הבעלות על חברות, שזה יותר בתחום של זכות הניהול. ההסתדרות לא עשתה בדיוק את השימוש הזה בכוח הכלכלי שהיה לה, כי כמו שאמרתי, הייתה בנויה כמו מדינה ולא כמו ארגון עובדים, ולכן היא גם הגדירה את המטרות שלה בצורה אחרת. ההסתדרות במידה רבה בשנות ה-50, ה-60 וה-70, השנים שבהם היה את הכוח הכלכלי הזה, ראתה את עצמה כמדינת ישראל ב', והיא פעלה, מה שנקרא, למדינת ישראל היו יעדים, נגיד, לאומיים 1, 2, 3, לא בהכרח יעדים שיש קשר בינם לבין אידיאולוגיה סוציאליסטית. ההסתדרות הייתה במידה רבה החצי השני של אותה תוכנית עבודה, כי לא היה לעובדים את היכולת לעצב באופן דמוקרטי מה הם רוצים שיעשו באותו כוח כלכלי אדיר. דרך אגב, היה בזמנו ניסיון של בן אהרון להשיג איזשהו סוג של דמוקרטיה תעשייתית בתוך המשק העובדים, אומנם לא על ידי שינוי מבנה ההסתדרות, אבל על ידי איזושהי צורה של מתן לפחות של זכות שותפות בניהול של העובדים עצמם בתוך מקומות עבודה של המשק ההסתדרותי. ומי שבלם אותו בהצלחה מרובה מאוד זה אדם בשם אשר ידלין, שהיה אז מבחירי חברת העובדים, ואחר כך זכה להיות אחד המורשעים הראשונים בפרשיות השחיתות המפורסמות. תראה, יש, כשאומרים עם ההסתדרות, אם מישהו יקרא להסתדרות ארגון מטעם, בית המשפט כיום לא יקבל את זה. אני יכול לטעון רטורית את הטענה הזאת, כן? אבל בתי המשפט בישראל, כמו שאומרים, ביום שהם יגידו שההסתדרות היא ארגון מטעם, אז כמו שאומרים, השמיים יפלו. היה ניסיון כזה? לא. לא היה ניסיון כזה משפטי. אף אחד לא רוצה לזעזע את זה, כי כולם פוחדים ממה יקרה אם זה, זה יכול לפרק את ההסתדרות לגמרי. כן. כמו שאמרתי, אני לא רואה את עצמי כמשקיף אובייקטיבי, אז אני לא אגיד את דעתי בעניין, אבל אנשים חוששים חשש ממה יקרה ביום שאחרי, אם הם יגרמו באמת להסתדרות לקרוס על ידי חשיפה כל כך מוחלטת של פגמיה. דבר נוסף הוא שכיום, כלומר, זה מה שאמרתי, שנות ה-50, ה-60 וה-70. דרך אגב, רוב השביטות בישראל בשנות ה-50 וה-60 היו נגד ההסתדרות. במיוחד אלו שדוקעו באגרסיביות רבה, כמו השביטה של עובדי עיריית רמת גן ב-62, או שביטת הימאים ב-51, אלו שביטות נגד ההסתדרות, וההסתדרות היא זאת שדיקעה אותן. בשנות ה-90, ההסתדרות איבדה לחלוטין את משק העובדים שלה, וממשלת, הממשלה האחרונה עם נתניהו כשר אוצר, לקחה ממנה גם את קרנות הפנסיה. כלומר, כיום בישראל אין קרנות פנסיה ציבוריות, כל קרנות הפנסיה בישראל הן פרטיות, כלומר, הן בבעלות חברות ביטוח, הן לא, אין קרנות שמנוהלות על ידי גופים ציבוריים בישראל יותר. יש מיליאר גופים ציבוריים? מה? יש מניעה? אין מניעה חוקית, אבל פשוט קרן פנסיה כזאת יצטרך להתחיל מאפס. היא תצטרך להתחרות בקרנות הקיימות שהן כרגע בבעלות חברות ביטוח. לא אומר שזה, שהיא לא יכולה לזכות בהצלחה, יכול להיות שהיא תצליח אם אני יודע מה, יעמדו מאחורי הגופים ציבוריים חזקים שימליצו לה, נגיד לחברים בהם, ללכת לקרן פנסיה הזאת בנימוקים כאלו או אחרים. אבל אם אתה אומר שהיא
מי שרוצה ללכת משוחרר, אני לא אפילו את זה.